בסרטון זה נלמד כיצד לחבר שתי סנדות זו לזו בזווית שאינה 90 מעלות בעזרת כפיתה מוצלבת. כפיתה זו משמשת להקמת מבנים שונים, לפעילות חווייתית עם חניכים ובמשימות קבוצתיות. הציוד הנדרש לצורך ביצוע כפיתה מוצלבת הוא שתי סנדות וחבל. אורך חבל לכפיתה משתנה בהתאם לכפיתה, עובי הסנדות וקוטר החבל. כאשר אנו קופטים עם חבל 4 מילימטר, בדרך כלל 4 מטרים יספיקו לנו. במידת הצורך, נעריך את החבל בעזרת קשר חיבור. נניח את שתי הסנדות בזווית הרצויה. נתחיל בקשר מוט על סנדת הבסיס, קרוב ככל הניתן לנקודת המפגש של שתי הסנדות אחת עם השנייה. בין הסנדות נוצרות 4 זוויות, 2 חדות ו-2 כהות. כעת, נקיף עם הקצה העובד את הצטלבות הסנדות דרך הזוויות הכהות. כל פעם שיפגוש החבל את הסנדה העליונה, הוא יעבור מעליה, וכל פעם שיפגוש את התחתונה, הוא יעבור מתחתיה. מספר ההקפות תלוי בקוטר הסנדה, עובי החבל והזווית הרצויה, אך ברוב המקרים, 6 ליפופים יתאימו. לאחר סיום 6 הליפופים בזוויות הכהות, נעביר את החבל לאחת מן הזוויות החדות. נקיף בצורה דומה את הסנדות דרך הזוויות החדות. הפעם, לרוב יספיקו 3 ליפופים. לצורך חיזוק הכפיתה והידוקה, יש לבצע חניקות. נקיף את הצטלבות הסנדות, הפעם, בכיוון ההפוך מכיוון ההקפות עד כה. את החניקות נבצע במרווח שבין הסנדות. נמשיך בחניקות, ואחרי כל חניקה, נמתח את החבל כמה שניתן. נבצע בין 2-4 חניקות בהתאם לעובי החבל. שימו לב, אם החניקות יעלו אחת על השנייה, הן יאבדו את יעילותן ואפילו יחלישו את הכפיתה. לאחר שסיימנו את שלב החניקות, נסיים בקשר מוט לצורך הבטחת הכפיתה. נבצע קשר מוט בצמוד לכפיתה. נוכל ליצור את הקשר גם בקשירת שתי חצאי קביעות באותו כיוון, אחת אחרי השנייה, או שנעשה זאת בדרך הרגילה, תוך הקפדה יתרה על שמירת המתיחה בחבל. נבצע קשר בוהן לסיום. כעת אתם יודעים כיצד לבצע כפיתה מוצלבת.